יצאנו לשאול דוקטורים את השאלות הכי חשובות בתואר. כיף להגיע לרגע. לא מרגש מאוד. אני פשוט לא מעכלת. מישהו שליווה אותך שאתה רוצה להודות לו? בראשונה זאת אשתי כמובן קרן. השני כמובן זה המנחה שלי פרופסור יובל פלדמן. המנחה שלי? כן. מספיק לי להודות לו. הורים שלי, שכל הזמן שאלו אותי ורצו לדעת עוד ועוד. אני רוצה להודות לאלו שהיו פה שנה שעברה בטקס. כשראיתי אותם כאן, אז קיבלתי הרבה מאוד אנרגיה לסיים גם. עשתה הכל ועודדה והייתה שם. הדבר שאותי הכי הוביל זה תמיד להסתכל מה המטרה שלי. כל המאמורות, יש המון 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 מאמורות, זה רק עוד אתגרים קטנים. לא לוותר. לדעת שהתהליך הוא מאוד מאוד איטי ומובנה. להאמין בעצמם ולדעת שזה נגמר. תרדפו אחרי החלומות שלכם. הגעתם למקום הזה כי רציתם, כי האמנתם, ושווה להגיע לסוף.